הערב אנחנו מבקשים לעסוק בתורתו, בדמותו של רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש. רבי חיים בן עטר נולד בשנת תנ"ו, 1696. האמת שעד לפני, תודה רבה, עד לפני, נאמר ככה, 12 שעות, לא ידעתי באיזה שנה הוא נולד. פשוט רמי אביב, לא, אני לא רואה אותו כאן. רמי אביב, הנה רמי אביב. רמי אביב אמר לי, אני מאוד מבקש הרב שתציין תאריכים. מתי הוא נולד? אז רמי בשבילך, הרב נולד בשנת 1696, שנת תנ"ו. הרב לא האריך ימים. הוא נפטר בגיל 47, צעיר מאוד, מסכת חיים קצרה, אבל מסכת חיים אומנם קצרה מבחינת הזמן, אבל רבת האיכות. כשהאור החיים הקדוש מגיע לעולם, הוא נולד בעיר סאלה. זאת העיר שהסבתא רבא שלי נולדה בה. זאת העיר שדרך אגב ממנה הגיע הרב הראשי הראשון ליהדות מרוקו, רבי רפאל אנקאווה. הוא זכה לכינוי המלאך רפאל. הרב עובדיה מרבה להביא אותו ואת השו"תים שלו. בעיר הזאת נולד רבי חיים בן עטר. הוא מעיד על עצמו שעיקר תורתו שהוא זכה לה הייתה התורה שהוא למד מפי סבו. דרך אגב, גם לסבא קראו חיים בן עטר, אותו השם ואותו שם המשפחה. מה יעשו חכמי אותו הדור? איך יבדילו עכשיו בין רבי חיים בן עטר הצעיר לבין רבי חיים בן עטר הסבא? הרי הם מביאים שמות בשמו. אז פשוט מאוד, לרבי חיים בן עטר הצעיר, המבוגר, קוראים הזקן. רבי חיים בן עטר הזקן. וכל פעם שרוצים להביא שמוע בשמו של הסבא, ככה מגדירים אותו. כדי להבין מי היה הסבא, האור החיים הקדוש מלא הערכה לסבא שלו. והוא כותב עליו שבחים, שאני שמח שהרב רן כאן, כי אחד השבחים היה לי קצת קשה בהבנה, אני מקווה שהבנתי טוב, אני אשאל גם את הרב. תראו מה הוא כותב על הסבא שלו. הוא כותב כך: גדול דעה, רב ועצום, שלא היה בדורנו כמעט גדול ממנו, לא בחוכמה ולא במניין. אם אני מבין טוב, ההגדרה לא היה בדורנו, זה לא רק לאנשי עירו או אנשי המדינה, אני צודק הרב? בדורנו הכוונה לכאורה בכל תפוצות ישראל. אומר האור החיים, מעיד על סבו, ולא היה בדורנו כמעט גדול ממנו, לא בחוכמה ולא במניין. 10 שבחים הוא מתאר אותו: הרב הגדול והקדוש, מורי ורבי אדוני זקני, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה מבעית ליבו בתלמוד. זה דרך אגב נוסח של שבח שבהמשך החידה התבטא עליו כלפי האור החיים. האור החיים עד גיל 24 זוכה ללמוד תורה מפי הסבא שלו, אבל הם לא יושבים באופן רצוף בעיר שלהם. כשאנחנו דמיינים צדיקים, אז אנחנו בטוחים שצדיקים יושבים מטרותיהם בראשיהם, חיים טובים. ממש לא. האור החיים נאלץ לנדוד מהעיר סאלה לפז, ואחר כך הם נודדים למקנס, בגלל סיבה אחת: פרעות שהערבים, המוסלמים, תושבי הארץ, היו עושים ביהודים. והוא עובר מעיר לעיר, עד שבאחד הימים הם חוזרים לעיר שלהם כבראשונה. הסבא שלו נפטר כשהוא בן 24. כלומר, עד גיל 24, אור החיים לומד תורה מסבו. הוא מחשיב אותו, דרך אגב, כרבו המובהק. כך הוא מחשיב אותו. הוא יושב ולומד תורה מפיו, והוא מעריך כל רגע של לימוד תורה מהסבא. כשהסבא נפטר, כמובן ממנים את האור החיים להיות ראש הישיבה במקומו. הוא מתחתן, נושא אישה אחת לפני פטירתו של הסבא. כנראה על פי הערכות הוא התחתן כנראה סביבות גיל 17. כנראה אלה הן הערכות. הוא נושא אישה, לפי רוב המחקרים לא נולדים לו ממנה לא בנים ולא בנות, אלא הוא לא זוכה ממנה לפרי בטן, ולכן הוא נושא אישה נוספת, לא במקום, אלא במקביל. נכון? אנחנו מדברים על תקופה שיהודי מרוקו כמובן לא קיבלו את חרם דרבנו גרשום, וגם עוד לא היה כתוב בכתובות כלום שאסור לשאת עוד אישה וכו'. והוא נושא עוד אישה. מהאישה הזאת אנחנו יודעים שגם הוא לא זוכה להעמיד צאצאים, והוא מעשה מקדיש את ימי חייו בעיקר לחיבורים שלו, לכתיבת התורה שלו. הוא כותב 4, מה? קיצוניה. קיצוניה, כן. אחר כך אני אגיד למה לא אומר את השם. הוא מקדיש את ימי חייו למעשה לכתיבת 4 חיבורים. החיבור הראשון שהוא כותב
ספר חפץ השם, זה ספר שהוא כותב על סוגיות בש"ס, מסכתות ברכות, שבת ומסכת הוריות. הספר השני שהוא כותב נקרא ספר ראשון לציון, שגם הוא עוסק בסוגיות מהש"ס, אבל שהוא מפרש אותם לפי שיטתו של הרמב"ם. בסוף הספר ראשון לציון, דרך אגב השם ראשון לציון מעיד על מה מעיד השם ראשון לציון? על האהבה הרבה שהייתה לו לאותו צדיק והכמיהה הגדולה שלו לעלות לארץ ישראל. ובספר ראשון לציון, בחלק השני שלו, הוא מקדיש אותו לפירוש על ספרי הנביאים והכתובים. יש לו שם פירוש נפלא על מגילת אסתר, פירוש שכמעט לא מוכר. זכינו בבית הכנסת שלנו, למדנו אותו כמעט במשך חודשיים על כל מגילת אסתר לפני הרבה שנים. והספר השלישי שבזכותו הוא התפרסם, כולכם כבר יודעים, על שמו הוא גם נקרא אור החיים הקדוש, זה למעשה הפירוש שלו על 5 חומשי תורה. אני זוכר בילדותי, בבית של הסבא שלי, זיכרונו לברכה, הפירוש של אור החיים היה ספר כזה, אני תמיד אוהב להגיד את זה, זה היה הפירוש, זה היה הספר. עם השנים, הספר הזה הפך להיות, מה שנקרא, כתבו ביאור לפירוש של אור החיים, ומספר אחד כזה קיבלנו כבר 5 ספרים, עד שהיום אם תעלו אליי לבית הכנסת, אתם תראו הוצאת עוז והדר, שיש להם ממש סדרה בגודל כזה, ביאור לפירוש של אור החיים. כלומר, אנחנו רואים כמה עמקות הייתה בכלל בכתיבה שלו. מי היה אביו? מי היה אביו? אביו היה, אם אני לא טועה, רבי משה, אם אני לא טועה, לא זוכר בדיוק. לא זוכר, תפתח בגוגל, יודע יותר טוב ממני. תפתח בגוגל, יודע יותר טוב ממני. שאלתי שאלה אחרת. את אביו הוא לא למד ממנו, לא עשה כלום ממנו? לא ראיתי. יכול להיות, אולי מן הסתם כן, יכול להיות, לא ראיתי. האור החיים הקדוש, כשהוא כותב את פירושו לתורה, הוא מאוד מעניין שהפירוש הזה, דרך אגב רבותיי, בעיקר התקבל על ידי אנשי החסידות. שמעתי מהרב שלמה משה עמאר, הראשון לציון, במילים האלה, במשפט הזה: אם אור החיים הקדוש היה נשאר במרוקו, כנראה שלא היינו שומעים עליו היום. למה? מכמה סיבות. קודם כל, אין נביא בעירו, אבל אחת הסיבות האמיתיות היא, שפשוט ביהדות מרוקו באותם ימים לא היה בית דפוס. לא היה בית דפוס. היו, כותב הרב עמאר וגם רבי שלום משאש מעיד על זה, היו לא 10 אלא 100 רבנים שכתבו כתבים וחידושי תורה. דרך אגב זה נכון לא רק למרוקו, זה נכון לכל ארצות אמת, אלג'יר, מרוקו וטוניסיה, שהיו 10 ומאות ולפעמים אפילו 1000 רבנים שכתבו חידושי תורה שפשוט לא באו אל בית הדפוס. ואז מקים רבי אהרון בן שמעון חברה במרוקו שנקראת חברת דובב שפתי ישנים. מה מטרתה של החברה הזאת? לאסוף כספים מהציבור. אתם יודעים, בני מרוקו אוהבים הילולות, אבל להוציא ספרים אוהבים פחות. החברה הזאת כל מטרתה לאסוף כספים, להוציא את כתביהם של רבותינו. פשוט כתבים שלצערנו אם לא היו מוציאים אותם לאור היה אוכל אותם אש. וכותב רבי יוסף, כותב, יש באמתחתי כמה וכמה כתבים של גדולי המערב שכבר אי אפשר להוציא אותם לאור. ואני בטוח שהם ברמת קדושה וברמת עמקות הלכתית כזו שאוי לעולם שהדברים האלו נאבדו. בכל אופן, אחינו האשכנזים, אנחנו חייבים להם תודה, יהודי מרוקו, שהם באמת פיתחו את תורתו של אור החיים הקדוש. כשאנחנו מבקשים להבין מה הם עשו, אז אני אוהב להביא סיפור, מעשה, לפני פחות או יותר 150, הרב יואב יתקן אותי, 150-200 שנה, דברי חיים מצאנז, הגיע לפניו דין תורה, לפני הדברי חיים מצאנז. מה היה הדין תורה? פיטרו מלמד, פיטרו מורה, רב בבית ספר בתלמוד תורה, מורה לנערים. מה הייתה העילה לפיטורים? הרב הזה, המלמד, העז לומר לתלמידים שלו, אנחנו לומדים את תורתו של אור החיים, בוודאי שהפירוש פירוש גדול. דרך אגב, אור החיים זה פירוש שקנה את מקומו, נכון? בין היושבים ראשונה במלכות בין פרשני התורה. אין ספק, הוא אומר להם, אבל הפירוש הזה לא נכתב ברוח הקודש. זה הספיק להורים של אותם תלמידים ולהנהלת בית הספר, פשוט מאוד לקחת את המלמד הזה כמו שהוא ולזרוק אותו מבית הספר. המלמד הזה בא בדין תורה, לפני הדברי חיים מצאנז, שהוא מבקש שיחזירו אותו. אני לא אעלה אתכם, החזירו או לא החזירו, זה כבר סיפור אחר. אבל הדברי חיים מצאנז, דרך אגב, ההילולה של הנכד שלו, נכון? הנכד או אני? הרב יקותיאל, אלברשטיין. הוא ייסד את קריית צאנז, אם אני לא טועה, נכון? בנתניה, וגם את בית החולים... נכון. אז הוא כותב שם
כותב, אני עכשיו לא דן קודם כל דין תורה, אבל קודם כל באמת האור החיים כתב את הפירוש שלו ברוח הקודש. ומי שכותב אחרת, אינו אלא טועה. הבבא סאלי, מה העניין הזה? אומר הרב ידיד, גם נכון, אומר הרב כל ידיד, שבת הוא היה הבבא ממש סאלי בקנאות לא היה פותח את ספר אור החיים הקדוש, הוא לא היה פותח אותו עד שהוא היה הולך ביום שישי, אחרי חצות היום, לקראת שבת, טובל במקווה טהרה, לובש בגדי שבת, ורק אז הוא היה לומד פירושו של אור החיים. אבל איפה הוא היה לומד? הוא היה לומד בסמיכות לדלת. ושאלו אותו למה הרב לומד דווקא בסמיכות לדלת? הוא היה אומר, בטוחני שזכות האור החיים הקדוש, שהוא בוודאי ניצוץ נשמת משיח צדקנו, שכשלומדים בפירוש שלו, זה יכול לזרז את הגאולה. ובאמת, אדמו"רי החסידות מאוד מאוד מחשיבים את לימוד האור החיים, כלימוד שמטהר את הנפש, מזכך את הנשמה. יש גם המון הבטחות לישועות. אני דווקא לא רוצה כל כך לעסוק בפירוש של אור החיים בתורה. אם אפשר, אם תוכל לחלק להם, לא יודע למה כאן נעשתה טעות, שני הדפים הם למעשה אותו דבר, אבל הדפיסו אותם משני כיוונים את אותו הדף. אני מבקש לעסוק דווקא בסוגיה הלכתית. הספר הרביעי שאור החיים כותב, זה מעשה ספר הלכתי, על השולחן ערוך, בהלכות יורה דעה. יורה דעה כמו שאתם יודעים, נכון? הלכות שחיטות, טרפות, מאכלות אסורות. זה אותם, מחילה רבותיי, רק אני מסביר, זה אותו הדף, אין לי הסבר למה הדפיסו אותו פעמיים באותו הצד, אז לכן צריך שיהיו לכם את שני הדפים, דף פ"ה ודף פ"ו. בסדר? כן. כולם קיבלו? יש שני דפים, לא? נכון? אז אני אמשיך ברשותכם, יש שני דפים, לא? רגע לפני שנעבור לסיפור על החגבים. צריך לדעת שיש כמה וכמה סיפורים על אור החיים הקדוש שהם לא כל כך מדויקים. אני רוצה להקריא לכם דווקא לשונו של הרב מזוז. הרב מאיר מזוז, ראש ישיבת כיסא רחמים. תקשיבו ללשונו, תראו מה אומר הרב. אני לא הייתי יכול להגיד את הדברים האלה. מה? אומר הרב מזוז כך, תקשיבו טוב. יד, אתם איתי? רבי אילן. יד הדמיון הטובה עליהם. מי זה עליהם? הוא כותב במפורש, הרב מזוז. על אחינו האשכנזים. איפה אתה קורא? זה אני קורא מעצמי. יד הדמיון הטובה עליהם, על אחינו האשכנזים, המציאה והולידה סיפורים רבים חדשים לבקרים, שלא היו ולא נבראו, על רבי חיים בן עטר. זה לא אני כותב, מי שכותב את זה זה הרב מזוז, כולכם הכרתם אותו, ראש ישיבת כיסא רחמים, והוא אומר, אחד הסיפורים המובהקים שאני יכול לשים את האצבע ולהגיד, הסיפור הזה לא היה ולא נברא עם רבי חיים בן עטר, זה הסיפור על רבי חיים בן עטר והאריה. נכון? כולם מכירים את הסיפור שמלך מרוקו פנה לרבי חיים בן עטר ואמר לו, תשמע, בוא תתפור לי את הבגד וכולי. ורבי חיים אמר לו, תשמע, אני עובד יומיים בשבוע כדי פרנסתי. האגדה הכי מפורסמת. האגדה הכי מפורסמת, היא קרתה במציאות, דרך אגב, אבל היא לא קרתה עם רבי חיים בן עטר. היא התרחשה לרבי יהודה בן עטר. היה כמה שנים קודם לרבי חיים בן עטר, ובאמת אם תלך למצבת קודשו של רבי יהודה בן עטר, אתה תראה שעל המצבה חקקו דמות אריה, לרמז על אותו הנס. והנה, והרב מזוז כותב בעצמו, אני מקריא לכם. ונתחלף להם לאחינו האשכנזים מרבי יהודה בן עטר, שחי לפני רבנו, כפי שהביא החידה, והושלך לגובה האריות וניצל, הוחלף להם עם רבי חיים בן עטר. ואז הרב מזוז כותב משפט שהוא צריך להיות עבורנו משפט מפתח כשאנחנו קוראים על סיפורי צדיקים. קודם כל, באמת צריך להאמין בכל אחד מסיפורי הצדיקים. אחד מהיסודות האמונה שלנו הוא אמונה בכוחם של צדיקים, בתורתם, בקדושתם, בכך שאם ראשונים כמלאכים, כן, אז אנחנו כבני אדם. ואם תגיד שראשונים היו בני אדם, אז אנחנו חמורים. הוא כותב הרב מזוז כך, כללו של דבר, כל סיפור שנאמר על חכם במרחק זמן או במרחק מקום, מפי סופרים וספרים שלא הכירו את אותו הרב מעולם, צריך בדיקה אחריו. כך הוא מסכם.
אבל באמת באור החיים הקדוש אנחנו יכולים לראות עשרות סיפורים אחרים שהם סיפורי מופתים. ואני ברשותכם רוצה לעסוק רגע בסוגיית החגבים. סוגיית החגבים מאוד מאוד מעניינת. ישנן שתי קהילות אצל יוצאי ספרד ומזרח מאוד קנאיות למנהגים שלהם. קהילה הראשונה היא כמובן קהילת יהודי תימן, שהיא קהילה מאוד קנאית למנהגיה, והם שימרו מנהגים קדומים מאוד. דרך אגב, מה שאצלנו לדוגמה הוא שיאו של יום הכיפורים, כמו לדוגמה סדר העבודה, שהוא נכנס לתוך חזרת מוסף ביום הכיפורים, אחינו האשכנזים, נכון? אומרים אותו? תימנים. סליחה, אחינו התימנים? תלוי מי, הבלדי יושב, אבל הבלדי אומרים את זה בנפרד. בנפרד, זה לא חלק אחרי. שתי העדות האלו, שהיה מרחק גיאוגרפי עצום ביניהם, שתיהן משמרות מסורת מאוד מיוחדת של אכילת חגבים. גם במרוקו, נכון? גם הסבתא שלי העידה לי, וגם יהודי תימן. היה להם סימן. מה היה הסימן? חוץ מהסימנים שהתורה מחייבת כדי שהרבה יהיה כשר, התורה מחייבת שני סימנים. אומרת התורה, כל אשר לו 4 רגליים, 4 רגליים, אבל לא רק 4 רגליים, צריך שיהיו לו בנוסף עוד 2 רגליים נוספות, כן? עוד זוג קרעיים ממעל לנטר בהם פרשת שמיני. פרשת שמיני. סך הכל 6 רגליים, ועוד אומרת לנו התורה שצריך שיהיו לו גם 4 כנפיים, נכון? לא, 4 כנפיים, אני לא טועה. שמחפים את רוב גופו. 4 כנפיים, עוד יומיים מגיעים. 4 כנפיים שמחפים את רוב גופו, אלו סימני טהרה שחכמים נתנו בחגבים. בכל אופן, ליהודי מרוקו היה סימן מאוד מעניין, שהבנתי שגם אצל התימנים. היה חטא על הבטן. מה? הבעיה שבמשנה רבי יהודה אומר, הוא שמו חגב. נכון. רגע, לאט לאט, שנייה, אתה צודק, מסכים איתך. זה סיפורים מאבא שלי. הדבר הנוסף שהיה, היו הופכים אותו, ועל בטנו הייתה האות כף. ויש מחלוקת, הסבא שלי תמיד אמר לסבתא, לא כף, חטא. עכשיו זה תלוי מה שתלוי. לא, תלוי איך הסתכלת. אז הפעם שמעתי מישהו שאמר איזה רעיון יפה. אמרתי, שמע, כף זה בעברית, חטא זה בערבית. כף בעברית, כשר. איך אומרים כשר בערבית? חלל, חטא. בכל אופן, מי אמר כאן? בדיוק, אומר הרב שטרי, תהפוך כלפי מעלה, כלפי הצד. סובב את זה, זה אותו דבר. אמר יורם, ואמר נכון, אמר יורם, רגע, אבל אנחנו יודעים שצריך עוד דבר, שהמין הזה יקרא בשם חגב. זה שיש לך את סימני הטהרה, אבל אין לך מסורת לגבי השם של החיה הזאת, לא אומרת שזה המין המותר באכילה. כלומר, צריך שני דברים. עכשיו, באמת אצל יהודי מרוקו וגם אצל יהודי תימן היו כל הדברים, גם סימני הטהרה מהתורה, גם סימני התורה מדרבנן, וגם בנוסף לכך הייתה גם מסורת שעברה מדור לדור על השם, שזהו החגב. אז ברשותכם אנחנו נתחיל בדף פ"ה. מתי אני אמור לסיים? 35. הספר הזה, שאנחנו עכשיו מחזיקים אותו ביד, לקח לאור החיים הקדוש 10 שנים לכתוב אותו. אם אני אומר לכם שהוא חי 47 שנים, תורידו 7 שנים שבהם הוא עדיין היה ילד, הווה אומר נשארו לו 40 שנה. רבע מחייו הוא מקדיש לכתיבת ספר הלכתי. דרך אגב, הספר הזה, כמו שאמרתי, הוא נכתב על הלכות יורה דעה בשולחן ערוך, אבל הוא למעשה נכתב במגמה להשיב דבריהם של ראשונים. לפני תקופתו של האור החיים הקדוש, או אולי סמוך, אני לא בדיוק יודע, חי אחד מגאוני ישראל, הרב חזקיה וסילבה, בעל הפרי חדש. פרי חדש, ראשי תיבות, חזקיה דה סילבה. סילבה אפשר לרשום בסמך, אבל אפשר לרשום גם בסין, נכון? אתם יודעים שהספרדים, יהודי מרוקו, גם סין ושין, יש לנו בעיה. בעל הפרי חדש, שבט אפרים, כן, שיבולת. יש לנו בעיה. הפרי חדש כותב את הספר שלו, לפי מה שראיתי, בגיל 22. ספר שפשוט מאוד מכריז, קורא תיגר על תורתם של ראשונים, על הרמב"ם, על הרמב"ן, על הרשב"א, דברים שאף אחד לא העז לרשום. זה חורה לאור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש מרגיש שנעשה כאן, לא חלילה חילול הקודש, אלא פגיעה בכבודם של ראשונים. מה עושה אור החיים הקדוש? מקדיש 10 שנים מימי חייו
לתרץ את כל הקושיות שהעלה בעל הפרי חדש בספר שלו, והוא כותב את הפירוש שלו, איך הוא קורא לו? פרי תואר. אבל תראו כמה הוגנות וכמה הגינות. ראיתם פעם דף גמרא, נכון? הגמרא באמצע, פירוש רש"י והתוספות משני הצדדים. אומר האור החיים, כך אני אדפיס את הספר שלי. באמצע הדף, דברי השולחן ערוך. מימין או משמאל, אני לא זוכר, מצד אחד דברי הפרי חדש, ומהצד השני דברי הפרי תואר, דברי האור החיים הקדוש. הוא מאחד את שני הספרים האלו ביחד, כלומר הוא מדפיס את מה? את הספר של מי? של המתנגד לו. של המתנגד לו, זה שהוא כותב כנגדו, הוא מדפיס את שני הספרים, הוא כורך אותם ביחד, והוא קורא להם בשם פירות גנוסר. החידה, שהיה גדול תלמידיו של רבנו חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, החידה, הפלא ופלא, הוא אומר, בהיותי ילד, היינו יוצאים עם האור החיים לזיארה, זיארה הכוונה, ביקור בקברות צדיקים, והגענו למצבה של רבי חזקיה דה סילבה, של בעל הפרי חדש, ועמד מורנו ורבנו כרבי השעה, רבי השעה הכוונה? רבע שעה. עמד לבדו אל מול מצבת בעל הפרי חדש, במשך רבע שעה, והחלו שפתותיו מרחשות, הם הרגישו שהאור החיים מתפלל. אומר החידה, והיה ברור לנו שהוא עומד ואיתנו אוזננו, ושמענו שהוא מבקש מחילה מבעל הפרי חדש. האור החיים הקדוש, שכל גדולי ישראל חרדו לעומתו, עומד על ציונו של בעל הפרי חדש, שהוא כותב על דבריו, מבקש רבע שעה ממנו מחילה, ואומר לו, דע לך שכל מה שהשבתי על דבריך לא לכבודי עשיתי, אלא בעבור דבר אחד, כדי לחזק תורתם של ראשונים. לשם שמיים עשיתי. לכן אני חושב שזו אחת הנקודות שבגללה אור החיים הקדוש זכה להגיע לכך שכל תפוצות ישראל לומדים בפירוש שלו. אז אם כן, אנחנו נגיע ברשותכם לעניין החגבים. אומר אור החיים כך, סימני חגבים. אני בכוונה הבנתי שרוצים ללמוד הלכה, אז הבאתי הלכה. סימני חגבים. אמרתי, אומר רבי חיים בן עטר, לגלות דעתי. אני רוצה להגיד מה אני חושב, אני לא משתיק. אתם יודעים, יש הרבה רבנים שרוצים לומר מה שהם רוצים לומר, אבל פה. יש הרבה רבנים שרוצים להגיד, אבל הם קצת חוששים. אומר האור החיים, אותי זה לא מעניין, קונצנזוס או לא קונצנזוס, אני אומר מה שאני חושב. שאני רואה שנוהגים בעירנו, בסלה, שבקצת שנים שבאים הרבה לערי המערב, לא כל שנה היה הרבה תוקף את היבול במרוקו, פעם בכמה שנים, והיא מכה גדולה לתבואה. רבותיי, אם מגיע הרבה, זה אומר שהשנה תהיה שנת, לא שנת בצורת, אלא שנת רעב. שנת רעב. וראיתי, אומר האור החיים, אני רואה יהודים כשרים שפושטים ידיהם בני עמנו לאוכלם, לאכול את החגבים, ועמדתי על טעם אכילתם. שאלתי אותם, מה אתם עושים? איך אתם אוכלים? זה שקץ ורמס. ועמדתי על טעם אכילתם, ואמרו, מה ענו לי? קדמוניהם, יש לנו מנהג? מנהג אבותינו, בידינו, תרתי משמע. קדמוניהם נהגו בהם היתר, ואין בידם קבלה ששמו חגב. על שתי המילים, יותר נכון, 4 המילים האלה, אין קבלה ששמו חגב. בעוד כמה שנים רבי פתחיה ברדוגו, כן, מגדולי חכמי מקנס, יצא כנגד הפסק הזה של האור החיים ויגיד, מה פתאום? בוודאי שיש לנו קבלה. לא רק שיש לנו קבלה, יש לנו מסורת איש מפי איש, שזה השמו חגב. והאור החיים, דרך אגב, אני כבר הורס לכם, כן? דבריו התקבלו בעיקר בעירו סלה, ברוב ערי מרוקו דבריו לא התקבלו. דבריו לא התקבלו. עד כדי כך שהוא מכנה אותם, ואומר על 4 הערים הנוראות האלו, פז, מקנס וכולי, שאני הלכתי ודיברתי ולא קיבלו את דבריי. והוא כותב כך, וביקשתי לידע מהראשונים, אלא שראו שהיו אוכלים אותו, וביקשתי לידע מהראשונים שבדורנו, עיקרם של דברים, וקיימתי מקרא שכתוב, זקניך ויאמרו לך. מילה אחרת לסבא, נכון? אדם שכותב על אביו, כותב מור אבי, כשהוא כותב על סבו, מור זקני. אומר האור החיים, קיימתי פסוק מפורש, שזקניך ויאמרו לך. למי הייתי צריך ללכת? לסבא. הוא הדיין גדול דעה רב ועצום, שלא היו בדורנו כמעט גדול ממנו,
לא בחוכמה ולא במניין, הרב הגדול והקדוש, מורנו ורבנו, אדוני זקני, זכר צדיק וקדוש לברכה. פה אני רוצה לעצור, רבותיי, סיפור ששמענו מפי הבבא סאלי. מביא אותו הרב מזוז. אני שמעתי אותו מפי הרב עמר, מביא אותו הרב מזוז. כשהאור החיים הקדוש כתב את ספרו, אור החיים, הוא מגיע עם הספר, עם הגיליונות של הספר, בכתב יד כמובן, לרבה של פז, רבה של העיר פז. בעיר פז כיהן ברבנות רבי יעקב אבן צור. אומר לו, כבוד הרב, אני מבקש ממך הסכמה על הספר שלי, אור החיים הקדוש. אומר לו, בטוחני שהספר הזה יתפשט בכל העולם. כך, הדברים האלו מפי בבא סאלי. אומר לו, דרך אגב זה כתוב, מי שירצה אני יכול להראות לו איזה כתוב, מפי הרב מזוז. הוא אומר לו, רבי יעקב אבן צור, בוודאי, בוא, אני ארשום לך הסכמה. והוא כותב לו, כבוד הרב רבי חיים בן עטר. אתם יודעים, חכמי מרוקו, בכלל, חכמים בכלל, כותבים בקיצור. במקום כבוד הרב רבי, כף ה' רש. רבי חיים בן עטר מסתכל על ההסכמה, הוא אומר לו, תשמע, אולי אתה יכול להוסיף את האות מ'. למה להוסיף את האות מ'? במקום לכתוב כבוד הרב רבי, כבוד מורנו הרב רבי. במקום כהר, תכתוב כמוהר, כף מ' ה' רש. למה הוא רוצה את זה? הוא אומר לו, לא לכבודי, אלא אני רוצה להדפיס את הספרים שלי. פה במרוקו כולם דלפונים ועניים, לא יכולים לעזור לי לאסוף תרומות כדי להדפיס את הספר. אני חייב לנדוד לאן? איפה היו מדפיסים? באיטליה, בליבורנו. אני צריך להגיע לליבורנו, ושם בליבורנו אני צריך להתרים נדיבי עם. אבל אם הם יראו שהרב של פז כותב כבוד הרב רבי, זה כמו שהיום נרשום, כן, סוג של אברך, לא יהיו תרומות. דרך אגב, תדעו לכם שהאור החיים כדי להשיג תרומות הגיע עד להולנד. אנחנו לא יודעים את זה. אור החיים ישב במאסר. אני שמעתי פה באחד השיעורים שהיה דיון, נכון, גם על הרב מרדכי אליהו. אור החיים ישב במאסר, הלשינו עליו, עלילה כספית שבסוף התגלתה כשקר. אומר לו, כבוד הרב, תוסיף לי את האות מ', שיתרמו. אומר לו רבי יעקב אבן צור, לא. נתתי לך כהר השם, כהר, כבוד הרב רבי, ואתה מבקש כמוהר הבתולות, כמוהר כבוד מורנו ורבנו הרב רבי, לזה עדיין לא הגעת. להגדרה מורנו עדיין לא הגעת. וכאן, הוא אומר לו בפס, אין אינפלציה של תארים. אתה, מה שאתה, למדרגת מורנו עדיין לא הגעת. רבותיי, זה עוד סיפור שמחזק לנו את ההבנה שבאמת גדולתו של אור החיים הקדוש כמעט ולא הוכרה לצערנו אצל יהודי מרוקו. הוא ממשיך, אני חוזר לדף שלנו, וראיתי, הוא מעיד על הסבא שלו, וראיתי שהסבא, כן, לא היה אוכלם, הוא מקהה שיניו, הכוונה מוחה במי שאוכל אותם, את החגבים, אלא שראיתיו מעלים עין לאסור בהדיה. כלומר, אם הוא היה רואה מישהו אוכל חגב, הוא היה מוחה בו. אבל לצאת בפשקווילים, לא יוצא. זה לא. למה לא, יורם? אין דרכנו בפשקווילים. לא. אין דרכנו. אלא שראיתיו מעלים עין לאסור בהדיה. ולהיותי אז, בשני הפעוטות, היה כנראה צעיר, לא חקרתי לדעת את טעמו של הסבא, אלא אחזתי מנהגו שלא לאכול. ואחר עבור ימים, דחלי, שכוונה נפטר הרב, נפטר סבו רבי חיים הזקן, אירע המעשה. מה המעשה? ובאה מכת הרבה עוד. וראיתי שכל העולם אוכלים אותם כהיתר גמור. ושאלתי עוד מקצת זקנים שהיו מצויים אצל מורי הרב, הוא שאל את התלמידים שלמדו עם רבי חיים בן עטר סבו, אם שמעו ממנו אולי איזה יסוד של היתר, איך מתירים את החגבים האלו, והגידו לו, לרבי חיים בן עטר, שהסבא שלו אמר להם שמעולם לא פשטו ידיהם בהם לאוכלם, אלא בשנת הרעב לא תקום צרה פעמיים. שהיה רעב גדול ופשטו ידיהם בהם, ומאז ועד עתה ועד עכשיו לא זזה ידיהם מהם. כלומר, לפי מה שהאור החיים הקדוש מצייר כאן, רבי דדון, כל ההיתר לאכול חגבים, זה היה בשעת הרעב. מה שנקרא הוראת שעה, פיקוח נפש. אומר האור החיים, עוד שאלתי לאנשי המזרח. מה זה אנשי המזרח? כמה זה מזרח אצל אור החיים? דרך אגב, אם הוא היה מאוד מאוד פונה מזרחה ליהודי תימן, הוא היה רואה הם אוכלים חגבים. שיש מסורת לאכול חגבים. כנראה שהוא פונה כאן ליהודי מצרים או ליהודי טריפולי.
ליהודי לוב. אולי גם ליהודי ארץ ישראל ועיראק, יכול להיות. עוד שאלתי לאנשי המזרח, אם נוהגים היתר במקומן במין זה. כלומר, פניתי לקהילות אחרות, אומר האור החיים. ואמרו לי שהם, החגבים האלו, בשבילם, כשאר רמסים ושקצים, ומעולם לא נשמע להם היתר בהם. וכל זה הספיק לי לגזור עומר, לאסור. מה? לא הספיק. וכל זה לא הספיק לי לגזור עומר לאסור, עד שעמדתי על עיקרן של דברים. אומר האור החיים, תשמע, זה שכל הקהילות ששאלתי אומרים לי שזה אסור, בסדר. אבל זה עדיין לא מספיק לאסור. זה שהזקנים מהדור הקודם אומרים שזה אסור, גם לא מספיק. אני עדיין רוצה לחקור. והוא חוקר את הנושא ההלכתי. תעברו ברשותכם לדף פ"ו. אין לך. אז אני אקריא. אני אקריא לכם ברשותכם. הוא כותב כך, בבואי לעיר המהוללה, עיר פז, יכונני העליון. דרך אגב, פז, זה לא פז של ימינו, כן? בפז ישב מי ישב בפז? הריף ישב ליד, נכון, ליד, כפר ליד, קלט חמד, הוא ישב שם, אבל אף אחד לא יקרא לו, אתה יודע, כשאתה גר במושב ליד ירושלים, לא יקראו לך ממושב שורש, בדיוק. עכשיו גם הריף, אבל גם, ממש ישיבה, הרמב"ם. כלומר, שניים מעמודי התווך שהשולחן ערוך פוסק על פיהם, הראש, הריף והרמב"ם, שניים מתוכם, הריף והרמב"ם יושבים בפז. בפז יש מסורת של קבלת והעברת התורה, כן, מתקופת בית שני. אנחנו יכולים להצביע, רבותיי, מימי בית שני. עד ימינו אנו, שהוקמה מדינת ישראל, על שושלת רבנית ממש מפורטת, מרב עד רב, כל אחד שפעל באותו הדור. אנחנו יכולים להצביע דבר שכמעט לא קיים בחלק מהקהילות. והוא כותב כך, הגעתי לעיר פז, אמר לי רב העיר. מי זה רב העיר? הרב מהסיפור הקודם, רבי יעקב אבן צור, שקיבל מחד בדרה. היה אחד בדור הקודם, לפני 2 דורות, שהוא נחשב חד בדרה. זה רבי יהודה בן עטר. הסיפור על האריות הוא במקור איתו, שאף לאותם שנהגו היתר במין הארבה, לא התירו את המין הירוק. אומר לנו האור החיים, רגע, עכשיו יש כנראה 2 סוגים. יש עוד סימן שהוא בוודאות הפסול. אמר לי רב העיר שקיבל מחדש אף לאותם שנהגו היתר באותם מין הארבה, לא באו לכלול היתר אותו המין הירוק. ועל פי הדברים האלה, אומר האור החיים, עשיתי מחקר. מה המחקר? המחקר זה לא רק בספרים, אומר רבנו חיים בן עטר, את המחקר מקיימים גם הלכה למעשה בשטח. אומר האור החיים, יצאתי אל השטח והייתי מהלך בדרך. יצאתי לשדה, מהלך בדרך הנה והנה, והדרך הייתה מלאה מהם כחול, כדרך יום, וכולם 2 מורכבים זה על גבי זה, כדרך זכר ונקבה. 2 זה על גבי זה דרך זכר ונקבה. אתם כבר מבינים מה הפעולה שהחגבים האלו עושים? הם נמצאים חוץ מכבוד המקום בפעולת ההזדווגות שלהם, פעולת הרבייה. אומר האור החיים, ובכולן המין הירוק, הכחוש היה למעלה, אתם מבינים שהוא כנראה הזכר, והאחר, העב, קצת למטה. ועל פי שיטתם של אותם פוסקים, המין התחתון הוא המין הכשר. אומר האור החיים, זה לא הגיוני. כי מה יוצא מכאן? שהנקבות הם המין הכשר, והזכרים הם המין הטרף. אומר האור החיים, ראיתם פעם איזה חיה בעולם שהזכרים בה הם טרפים, כן? מבחינת טרף, ואילו הנקבות כשרות? אומר האור החיים לא. ומכאן הוא מגיע למסקנה, ולהיות שאין דבר זה, ודאי שכל המין הירוק לא חזה לאכילה. ומעתה, מה, צריך לסיים? לא. ומעתה, אומר האור החיים, אין לחוש למנהג שנהגו בו היתר, כי לא מנהג הגונו, ולא נהגו, אלא בשנת בצורת, שפשטו בו את ידיהם, כדברי הרב הזקן וכו', והפרשתי את כל יחידי בני עירי, ואסרום. ואז אומר האור החיים, עכשיו אנחנו עוברים למופת, שהאור החיים כותב על עצמו. אומר האור החיים, הפרשתי את כל יחידי בני עירי. מה זה יחידי בני עירי? למה הוא לא כותב הפרשתי את כל בני עירי, שלמה? מה זה יחידי בני עירי? בדיוק, מי כן הסכים? מה זה יחידי? יחידי הכוונה תלמידי החכמים.
אומר האור החיים, דבריי עשו רושם אצל מי? אצל הרבנים, מה שנקרא באליטה הלמדנית של העיר סאלה, הם הקשיבו לי, אבל רוב העם, בעיר שלו, של אור החיים הקדוש, שאמרנו שהיה איזה מלמד באשכנז, כן, בגליציה, לפני 200 שנה, שאמר שהוא קדוש, אבל הפירוש לא נכתב ברוח הקודש, כן? מה עשו למלמד הזה? פיטרו אותו. בעיר של אור החיים הקדוש, רק הרבנים שומעים לו. וגם לא כל הרבנים אומר אור החיים, חוץ מרב אחד, שלא שט ליבו לדבר הזה. דרך אגב, אתם שמים לב באיזה מילים הוא משתמש? מה זה לא שט ליבו? למה הוא לא אומר, לא שם ליבו, לא נתן דעת? מה זה לא שט ליבו? מי אמר לא שט ליבו? של פרעה. על פרעה. כן? פרעה מקבל מכות, ולא שם לב, לא מתעורר. האור החיים כותב, ולא שט ליבו, של אותו תלמיד חכם לדבר הזה, הראו בחלום. התלמיד חכם הזה הלך לישון, מה קרה לו בחלום? הראו לו בחלום שהוא יושב, אוכל שקצים ורמסים. והיהודי הזה, כשאתם יודעים, מחלת הדמיון, מתעורר בבוקר וכולו מבועת. הוא רץ לבקש מחילה ממי? מהאור החיים. והצדיק את הדברים. כלומר, התלמיד חכם הזה שלא קיבל את דבריי אתמול, היום בבוקר כבר הפך להיות התומך הנלהב של הדברים שלי, והצדיק את הדברים, והיה נס גדול אחרון. מה היה הנס האחרון, אומר האור החיים? שעשה השם. נס גדול, אומר האור החיים, ממש מופת גלוי לעיניים, שהיה המין הזה של ההרבה, רגיל לבוא בארץ מרוקו כל 2 או 3 שנים. כלומר, כל 2-3, רבותיי, במרוקו יש מגפת הרבה. זה דבר היום. ולא איחר תפה מד' שנים. כלומר, לכל היותר, היו עוברות 4 שנים. 4 שנים. אבל אומר האור החיים, משעה שפרסמתי את איסורם של אכילת החגבים האלו, וחכמי העיר איתו אוזנם ואסרום, מאותה שנה לא נראו עוד במערב למעלה מ-20 שנה. כלומר, מעיד רבנו חיים בן עטר כל ימי שבטי בארץ מרוקו, כי רבי חיים בן עטר בשנת, פחות או יותר כשהוא בגיל 39, אם אני לא טועה, הוא בארץ 2 הוא נפטר בגיל 47, בארץ הוא בערך 2 מגיל 45, פחות או יותר בגיל 39-40, הוא יוצא להדפיס את הספרים שלו והוא מתעכב קצת באיטליה וכדומה, אבל הוא מעיד כל עוד היותי על אדמת מרוקו, לא בא הרבה על אדמת מרוקו. האמת שגם חשבתי לעסוק טיפה בעניין הנפיחה. נפיחה, ב2 דקות ממש בקצרה, אתם יודעים שיהודי מרוקו, קיימות אצלם היו קיימים יותר נכון, 2 מנהגים בדיני השחיטה. יש את מנהג התושבים המקורי, יש את מנהג המגורשים. כאשר המגורשים מגיעים מקסטיליה, הם מביאים איתם מנהגים שלהם. אחד המנהגים הוא לנפח את הריאה. מה הבעיה בלנפח את הריאה? כותב הרמב"ם שאם אין מכה בדופן החזה של הבהמה, אל תנפח את הריאה. ולמה? כי אם אין מכה, ואתה רואה סירחה זה סוג של גידול שפירי על העונה של הריאה, אם אתה רואה את הגידול הזה, כנראה שהמקור שלו הוא בריאה עצמה, כלומר הריאה עצמה פגומה. וממילא אם הריאה עצמה פגומה, כל הבהמה טרפה. אבל המגורשים הביאו מנהג שאפילו אם אין מכה בדופן, הם מנפחים את הריאה, ואם הכל בסדר, מכשירים. מה העניין של הדופן? כי אם יש מכה בדופן של הבהמה, בחזה, אני אומר שכנראה הסירחה נוצרה כתוצאה מהמכה בדופן, אבל היא לא הגיעה מהריאה עצמה. בכל אופן, האור החיים הקדוש יוצא למאבק באכילת הבשר הלא חלק. אני כבר הורס לכם את הסיפור. גם כאן, לצערנו הרב, דבריו של האור החיים הקדוש, גאון עוזנו, לא התקבלו. ואני רוצה רק להקריא לכם, ממש בדקה אחת, מה שנשאר כאן. לא. הנה. אני אקריא לכם ברשותכם. תקשיבו מה הוא אומר. תקשיבו מה כותב רבנו חיים בן עטר על אדם, יפרח, אתה שומע? על אדם שאוכל בשר בכשרות, מה שאנחנו מכנים היום כשר. וכל העוזר בדבר זה, למנוע מישראל לאכול בשר כשר,
מעמיד דגל השכינה ומונע את הטומאה מנפשות עם השם, ומתאר בית אלוהינו, ומשיב עטרה ליושנה, וגם אם נהגו איזה פעם להקל, נעשה באיסור ובטעות, שלא כרצונו יתברך. ושומע לי ישכון בטח, ויקובל האמת מי שאמרו, ואפילו מפי תלמיד היושב לפני החכמים. אומר האור החיים, אני לא עדיין רב גדול, מה אני? תלמיד היושב לפני החכמים. האמת שהוא היה כבר רב גדול, ואני מסיים, והוא אומר כך, ואם יש מקום שמתירים בנפיחה, מסתמה לא חקרו כדעה הנכונה, ואוי להם ואבוי לנפשם שמחטיאים נפשות ישראל. כך הוא מסיים. אז תודה רבה לכם על ההקשבה.